שלום חברים, ברוכים הבאים לשנת 2021. היא מרגישה טוב יותר? אני לא יודעת. היא עוד לא הספיקה להחזב. זה עד כמה סטנדרטים נמוכים. כמו שאתם יכולים לראות בכותרת, אנחנו עומדים היום להתחיל את הסדרה של קים שלנו. אני יודעת שאני כל הזמן אומרת קים פוסיבול, אבל היא לא קים פוסיבול, היא קים אלוסי, והיא הולכת לטייל לעולם של סטאר וורס. יואו, עדיין לא צחקתי בחבילה הזאת, אני ממש ממש מתרגשת. אם אתם נהנים מהסרטון, אל תשכחו לעשות לייק, וכמובן להירשם לערוץ ולחוץ לכפתור הפעמון כדי לדעת מתי עולה סרטון חדש ומתי אני עולה לייבים. אז אם אתם גם אוהבים סטאר וורס כמוני, אני מקווה מאוד שזה לא יחזב אותנו. אני רק מזכיר לכם שבגלל שזה לא אתגר מהתינוקות, מותר לי להשתמש בצ'יטים, אנחנו הולכים ליהנות מזה. אז קים שלנו נמצאת במגרש ריק לגמרי, אין בו כלום, אבל זה בסדר, חוץ מזה שהיא עומדת בגשם, שזה קצת בסה. טוב, אני הולכת לזרוק לה פה כמה חדרים וזהו, אני הולכת עכשיו להיכנס לזה יותר מדי. פה נקנה סתם חדר שינה, צריך פיפי, זה יפה, צריך מטבח וסלון. זה השיטה של העצלנים לבנות בית. זה המסדרון הראשי. אני רוצה שיהיה משהו קצת שמשלב ביניהם. את זה אני רוצה להעיף. אוקיי, למה זה? זה מוחק לי ממש את כל הדלת. אז תמחק את הדלת. בוא נמחק גם את זה. כן, הנה, יש לנו כניסה עכשיו. אוי, אז עכשיו זה יותר יפה. וואה, הבית שלה נהיה ממש ממש יפה. עכשיו, איך נכנסים לכאן? שאלה טובה. לא עשיתם דלת לשירותים? הנה, עשו דלת לשירותים. שנייה אחת, את זה אני אזיז לכאן. הנה, זה כל מה שצריך. אני חושבת שהבית יחסית ממש יפה, לעובדה שהוא עשוי מחדרים לא קשורים אחד לשני. אני רק אעשה בחוץ איזה משהו, מבחוץ, הוא אפור. איזשהו גג, כי צריך גג. האם הוא יפה? לא. האם אכפת לי? לא. לא, הוא ממש מכוער. סליחה. אי אפשר, אוקיי. לא, זה לא עבד לי. איך אנשים עושים גגות? אני לא טובה בזה. איך הם עשו גגות כאלה יפים? איך? רק אני פה, עם הגג המכוער שלי. וואט? לא, אין לי כוח. אני עושה רגיל, מכוער, זה מה יש. רוצים לראות אותי עושה סרטוני עיצוב? זה פשוט יהיה, אני מתעצבנת על גגות 10 דקות. זה מה יש, עם זה ננצח. עכשיו פתאום הבנתי שאין חלונות ואין דלתות. פה אין מקום לחלון, לא השארתם. זה כזה קשה לעצב. וואו, זה מדכא. זה יוצא החוצה? למה? למה אתם חייבים את מוזרים? תנו לי משהו פשוט. קצת פשטות. היו לי עיצובים טובים יותר בימיי, אבל בסדר, זה מה יש. אז הצבנו לבית, מזל טוב. אני מתה על זה שבזבזתי 20 דקות על לעצב בית. אוקיי, אז בעיקרון הסדרה הזאת הולכת לעבוד לפי ה-life ambition של קים, reach programming level 3. בוא נראה אם יש לך בכלל מחשב כדי לעשות את זה. לא, דאגתי שיהיה הכל בבית חוץ ממחשב. הנה, יש לך לפטופ קדימה פרוגרם. נו, זה מה יש לה, היא בכתה. אנחנו הופכים עכשיו את קים חזרה ל-young adult, כדי שיהיה לנו מספיק זמן איתה. אל תדאגו, קים של האתגר, לא נגענו בה, היא תזדקן ותמות עם כולם. שזה בסה, אבל בסדר. תפסיקי לבכות! אני מבינה שזה עצוב, שהיא בעלת את ליאור ואת עדן ואת מיוד מטה. הייתי עושה צ'יט לפרוגרמינג, אבל אני אסביר לכם. סימס עשו עוד אפדייט, אז ה-UI צ'יטס לא עובד טוב. אוף, הלוואי אם אני הייתי גר בבית כזה. לבד, הוא יפה. אולי פשוט ניקח את זה איתנו ונעשה את זה בבטו. יאללה, עזבי. היה פה אמבטיה, לא הבנתי מה נעלם. איפה הבאבלס? זה הבאבלס? אוקיי. זה לא מספיק קצף, תשקיע. זו מראה? וואו. תפסיקי לבכות, בובי. תעודדי את עצמך. כן. אני מסוגלת, השמש תזרח, ואז אני אסע, ויהיה לנו טוב. שניסע לבטו? Take a vacation. לבד, לבד. רק את והבטו שלך. לאן? זה הריזיסטנס, אוקיי. Black Spire Outpost, זה נראה לי מקום מרכזי כזה. זה ה-First Order District. לא הבנתי. אני לא יכולה ללכת? אוקיי, אני פשוט צריכה להחליט על מקום ואז פשוט לעשות קונפרם. אז בואו לפה. המוזיקה הייתה מגניבה. Welcome to Batu. While on Batu, you will use a different currency called Galactic Credits and have a special inventory. Don't worry, your simoleons and inventory contents are safe at home. מה? אבל אני הבאתי את הלפטופ בכוונה. To get started, check your career panel for your first mission to help get your bearings. מה? יש לי פה קריירה? וואו, רגע, היא התלבשה. מה? אני לא הסכמתי. יש לי אשכרה עבודה. Plan your Batu outfit at the dwelling. וואו, זה הדוולינג? לא. Order food. זה גם food. הנה. התפאורה מאוד יפה. זה האוגז קנטינה, שם היא רוצה לשתות, סבבה. מגעת, זה מכוניות מעופפות. איזה מושקע. נו, למה את... את חייבת להפסיק להיות עצובה. שלום. יש לו צלקות. הוא עבר דברים בחיים שלו. ייי! אוקיי. זה קרייטוסים, סבבה. זה כאילו אלה שכבר מוכן מראש. זה מוד סטאר וורס. אני יכולה לבחור בנפרד? כן, אפשר בנפרד. איך המכנסיים? ואז אני אוכל לשפוט. כן, לא, זה לא משהו שהייתי הולכת איתו ביום יום, אבל it's cute. זה את האמת, סבבה לי. ואולי אז את החולצה השנייה. כן, זה סבבה. ונעליים, יש לי שתי אופציות. אוקיי. זה בסדר. בוא נראה, אני יכולה להחליף לה? כן, אני יכולה להחליף לה את השיער. בוא נראה מה לבטו יש להציע. את זה, את זה, זה של ריי, זה,
וזה. לא אהבתי, זה פחות מתאים לקים, בוא נגיד את זה ככה. ואני קוראים זה שיהיה לה וייב אחר כשהיא פה. זו היה נסה את עצמות האלה, זה חמוד. זה מגניב, זה מאוד סטאר וורס. אז ככה היא נראית בבטו. וואו! אוקיי, freshen up at the dwelling. ו-order food from docking bay 7. אז order food. זה גיליות עצובה עם מציקה אחת. סטורם טרופר! First order. צריך להיות בצד הטוב שלהם. או, וואו. אוקיי. אז אני לא יכולה להיכנס למסעדה? או, אין לי כסף. אז או שיש לי? יש לי 50. Fried Andorian Tip Yip. Tip Yip. Abatu Bon. Single Serving. אוקיי, פשוט לקחתי את האוכל ויצאתי חוצה. אני אפילו לא יכולה לשבת לאכול. הנה, יש פה איפה לשבת. היא כל כך עצובה. והם רוצים שנעשה freshen up at the dwelling. זה הדווילינג. זה? לא. זה? לא. עוד ווילינג, סלחה. וואו! מילניון פלקון! אנחנו ניכנס אלייך! אל תדאגי. איפה הדוולינג? או, לייטסייבר! טוב, בואו נלך לקנות לייטסייבר, ומקסימום אולי נמצא את הדוולינג בדרך. או, וואו! או, לא ביקשתי ממך להיכנס! צ'אט וויט ליסטיאן? זה השם שלך, אחי? ליסטיאן? הרובוט הוא די-ג'יי! אוי, זה מגניב! תקני לייטסייבר, בבקשה. טוב, זה נראה לי אחד המקומות היחידים שאשכרה אפשר להיכנס אליהם. זה מבאס, אבל גם מגניב באותו הזמן, כי אני צריכה שפחות יש משהו שאפשר להיכנס אליו. יש לי כסף, אין לי בכלל כסף לקנות לייטסייבר. העיקר קיביתי. זה הדוולינג! זה איפה שהחלפתי בגדים! זה למה אין לי פה מקום אז לזכור בטח. בואו נעשה את הדברים שהיא באמת רצתה. בואו נחזור לבר. היי! אני רוצה דרינק. אין לך הרבה כסף, אז בלורג פייר. כן. בלורג פייר. יש עליו סימן שמה הוא אומר? סקאונדרל! אני חושבת שהיא גם רוצה לעשות כאילו מה שבא לה כזה. והיא רוצה play 5 rounds of סבק. איפה זה הסבק? האם זה משהו שאני יכולה לעשות רק אם אני יכולה לדבר עם אנשים? איך אני משחק את סבק? מה מביניהם זה שולחן סבק? המוזיקה מגניבה. זה כאילו שולחנות סבא, כי זה לא נותן לי לשחק. היא first order, אוקיי. היא הרעים כביכול, אם ראיתם. הוא גם scoundrel. אני רואה שיש פה די הרבה scoundrels. מי רוצה לשחק איתי? Ask about scoundrels. בוא נשאל אותו קצת עליהם. אני נהנת. Scoundrels? Haha. We are pirates and we don't even know what that means. זה שיקור. Ask to see missions and I will be happy to show you what legitimate business opportunities I have. אוקיי, הכל אצלו לא לגיטימי, סבבה, מגניב. אני חושבת ששאלתי על הרזיסטנס. If I knew their whereabouts, I'd be rolling in credits. I did hear a rumor about them hiding out in the forest, but who knows? אוקיי, ומה אתה יודע על ה-first order? If you're looking for the first order, try the first order cargo building. אוקיי, rave about droids. Oh my god, איפה אני משיגה droid? אני יכולה droid? את שותה בכלל? יופי. אוקיי, בוא נראה מה עוד המשימה. עוד שלי. Ask about the... עשיתי את זה. הם פשוט רוצים שאני אעשה את זה הרבה פעמים. הם רוצים שאני אשאל. היי. If you're looking to earn some credits, go talk to Hondo in the cantina. He has some legitimate business opportunities you may be interested in. אני אוהבת שם כל זה שתשיבו במילה legitimate. כאילו, אתם ביבי, מה נשמע? Ask about first order ו-ask about resistance. זה מה שאני צריכה לעשות. תסלחו לי, זה יהיה עכשיו הרבה דיבורים. If you're looking for the first order, היא אמרה לי בדיוק אותו דבר. Are you with the first order? Why are you so interested in the resistance? If they were holed up in Black Spire Outpost, I'd know about it. They must be hiding out of town. אבל אנחנו יודעים שהרזיסטנס מתחבאים, זה כאילו, זה גיוני שהמורדים מתחבאו. כולם פה סקאונדרל כאילו? זה הווייב? את סתם אזרחית, בוא נשאל אותך שאלות. מה שלומך? If you're looking to earn some credits, go talk to Hondo. טוב, הם כולם אומרים אותו דבר. אוקיי, mission complete, yay. Batu reputation. עכשיו השאלה שלי, האם אני יותר בקטע של להיות הבסטי של ריי, או להיות המאהבת של קיילו רן? אולי אני צריכה להיות סקאונדרל באמצע כזה. או, הנה, ג'וין גיים. סוף סוף. הפסדתי? הפסדתי, אני מפסידה. תנצחי, גברת. אין לך כסף. זה בייסיקלי פוקר. סבק זה פוקר. תשחקי כאילו יש לך מלא ביטחון. פליז, תנצחי. טוב, בוא נשחק. מקסימום אני אשיג את הכסף אחר כך. יש, סיימת. זהו, סיימת להפסיד. בואו ננסה להשיג קצת מני, מני, מני. זה הונדו. Ask to see missions. אני צריכה כסף. What's this I see? A fresh new face. Care to join me in a game of sabak? לא, אני עכשיו הפסדתי את כל הכסף שלי כמעט. It's really the only proper way to get to know someone. What have you got to lose? You might make a new friend. Either way, you get to bask in my good looks for a while. טוב, זה ישיג לי 400, אז יאללה. Challenge to sabak, בוא נשחק. Come at me, bro. את ממשיכה להפסיד. אני צריכה לנצח אותו? אוי לא, לא יהיה לי כסף. אני לא יכולה להמיר את הכסף בסימולנים שיש לי. יש! יש, הצלחתי! לא, מספיק עם זה. או, הרווחתי עכשיו 670? How did that happen? אנחנו נהיים חברים של הונדו. בסדר, כל פעם שאני צריכה כסף, אני אדבר איתו. ונראה לי נלך לבדוק את ה-resistance
שלנו ביער. רגע, רגע, לייטסייבר, לייטסייבר, אני יכולה לקנות. יש, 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 זה כל מה שאני רוצה. לייטסייבר, ואני יכולה גם דרויד. אני רוצה שיהיה לי דרויד. אוקיי, איך זה עובד? גרין, אוקיי, זה, זה. זה אני רוצה, נראה לי אני רוצה את הכחול שיהיה כמו של לוק. יש לי מספיק לזה, והאם יש לי מספיק לעוד משהו? אין לי מספיק. Oh no. צריך לעשות עוד משימה עם הונדו. הרגתם אותי. אתה כל היום פה, אחי? אוקיי, מה הוא רוצה עכשיו? Why, if it isn't one of the finest Sabak players I've ever had the pleasure of losing to. תמשיך. A colleague of mine is holding a package for me, but he was called out of town on business before I could pick it up. There's no way for me to get it without creatively bypassing his security. Don't worry, I wouldn't ask you to break into a stranger's home. We're old friends. Better. Go speak with Doc Ondar and he'll give you a data spike. Use it to breach my friend's door and bring me his package. I mean, my package. Agreed? Wonderful. פשוט עוברת על החוק פה בשבילך, הונדו, זה לא בסדר. Fun introduction, ask about data spike משהו. Hondo can set you up with a data spikes. You could also try Doc Ondar. איפה זה Doc Ondar? זה. הנה, data spike. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים ללכת לאיפה שהפרסט אורדר נמצאים. קלטתם את המעברים? וואו! היי, שלום, מה נשמע? זה ה-control panel? זה ה-control panel? אוקיי. אוקיי, אוקיי, בוא נראה אם אני עושה את הדברים נכון. מה? למה אתה עליי? First order surveillance system detected and removed. Keep analyzing this control panel to find the best way to slice into it. למה הם באים עליי? הם באים לראות מה אני עושה? היי, מה המצב? לך מפה. פשוט. הנה, גילינו. סלייס. אוקיי, בואו נראה שאין עליי סטורם טרופרס. יס, we got this. יש, בייפס. Deliver the package to Hondo. בוא נחזור, בוא נחזור, בוא נחזור. אז תביא לי כסף. שנוכל לקנות לייטסייבר. היי, קח את החבילה המזדנת שלך ותביא לי כסף. I'm a scoundrel now? יש לי scoundrel reputation. אני שובבה. אפשר את הלייטסייבר. למרות שבתכלס מתאים לה שהלייטסייבר שלה יהיה ירוק. יאללה, שיהיה לה ירוק. Nature. Like the Jedi and Sith before you, your choices can change the galaxy. יאי. בואו ניסע אל הריזיסטנס. האם אני אמצא פה את ריי? מה יש פה? שלום. כאן אנשים סתם. אתם פשוט נמצאים ביער, זה נראה לי מבאס. כאן זה המחנה. אוקיי. Access codes. יאי, programming level 3, הצלחתי. נפתחו לנו עוד משימות באספיריישן. Swindle two sims, complete 5 missions for the scoundrel faction. ידעתי שהיא רוצה להיות scoundrel. אוי, חטפתי חשמול. יש להם פה מפל? איזה יופי. וואו, יש פה ממש הרבה יצורים. זה צפרדע שנראית אלימה. מה שלומכם, מחתרת? That depends on who's asking. If you're looking to support the resistance, you're going to need to prove yourself. Try talking to other resistance members about the resistance. אבל בתכלס אני רוצה להיות סקאונדרל. או יס. איזה מגניב. טריין. תתאמני גברת, כן. את עלובה. אוי, זה מגניב. Attempt to override locks. אוי, מישהו בא עליי. Friendly introduction, בוא ננסה לגנוב ממנו כסף. בוא ננסה, מה אכפת לנו? וואו, איזה יופי אתה לבוש. הצלחתי? איפה אני קונה דרוידים, סליחה? Freshen up, כן. לכי תעשי את זה. מה? הם עושים פה בחוץ כאילו פיפי. בוא ננסה גם לגנוב ממנו. למה כולם פה קרחים, זה בכלל, אה? לא הצלחתי? בואי נלך למישהו אחר. Discuss galactic peace. ואז נגנבי ממנה. וואי, שלום, איזה נחמד זה יכול להיות. ואז אני לוקחת לך קצת כסף, סליחה. לא, לא הצלחתי. טוב, חלס. בואי נחזור. בואי נחזור לאיפה שמקבלים אותנו כמו שאנחנו. עם כל שאר הנוכלים. אוי, מעברים. Ask to see missions. יש לי עוד משימות? יש לי כמה משימות. We've got a shipment of goods we need moved fast. I'm letting you take the lead on this one. You're welcome. יאללה, לקחתי. Use the resistance or first order holotable to locate the contraband. What? מילניום פלקון יפה שלי. בואו נלך ל-first order. והפעם אנחנו עובדים בלילה. Because we are smart cookies. ככה פחות תסתכלו עליי. אני חושבת. איפה יש שולחנות או משהו כזה? אלה? אולי זה? אין סיבה שלא. הצלחנו. Open supply crate. זה משהו אחר, זה קשור לזה. אוקיי. אז איפה יש הולוטייבל? מה זה? Purchase toys and scrap. מה? אורדר? ביבי יוניט? אני צריכה כסף. דרוידים! אני מקווה שנספיק עוד הפרק מקסימום. פרק הבא, אנחנו נביא לה דרויד. איך זה אמור... הלו. בואי ננסה לקחת ממנה כסף. איפה, הצלחנו. פייק איי-די קארד, זה מגניב. איפה אני מוצאת את ה-holotables? אמרו שזה סתם בנייברהוד. איפה? סתם בשכונה. טוב, בואו נלך להגיד שלום למנהיג שלהם או משהו. כי אני לא מוצאת את ה-holotables. זה מעצבן אותי. אני יכולה להיכנס לפה? Friendly introduction, היי, מה נשמע? זה ה-holotable! הבנתי. איך אני מגיעה לשם, אבל אנשים לא אכפת להם מזה שאני פה? לא יעשו לי משהו? אם אני אעשה את זה מולו, מה הוא יעשה? אוי, הוא לא אוהב את זה. אז תלך כבר. תנסי להתחבר אליו או משהו. ID check in progress. יופי, יש לי fake ID. בואו ננסה, נו.
או, ספוטד. תפסיקו להיות פה, אסור לי? יש, מותר לי. או, או, get arrested. לא. אני אכנס לכלא? הכל בגללך, הונדו. הנה, זה ה-ID שלי, מה אתם רוצים? חשבתי שאתם מוצרים אותי, אתם לא עצרתם אותי. Being questioned, get arrested. נו. או, נו, הם שואלים אותי שאלות. הגיוני, הגיוני שהם עושים את זה. לא הולך לי במשימה הזאת. אבל למה הם תמיד שם? אז איך אני אמורה לעשות את זה? אני צריכה לנסות את הרזיסטנס כנראה. מה, תפסיקו לפנות אליי. ID check in progress. הם לא מסיקים להסתכל עליי. תעזבו אותי, לכו. כן, את נהיה טובה יותר. אנשים באים להסתכל עליך מתאמנת חיים שלי. את מעניינת. תפסיקו לבדוק אותי. טוב, אני חייבת ללכת מפה. טוב, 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 טוב. אני אפסיק לנסות לגנוב מכם, בסדר. אני אנסה לגנוב מהרזיסטנס, נראה לי הם יותר חמודים. עכשיו אני צריכה למצוא גם אצלהם הולו טייבל. איפה זה יכול להיות? הכל פה יער, אחי. פה פחות בוחנים אותי. שם היה מאוד ברור איפה הולו טייבל. פה זה ממש לא ברור. יחת קקות. שמנסה לחוץ על כל דבר שאני מוצאת. אף אחד פה לא עוצר אותי. לא אכפת להם. היי, קיבלתי בלו קייבר קריסטל. נייס. יש להם אולי כניסה סודית, משהו. אני ממש רוצה להבין איפה הם מחביאים. או, explore by two cave. אמן. אופי, זה בסדר שאני לא יכולה להיכנס את הלמרה. יאללה מותק. אופ. Kim explores the dark twisting pathways of the cave and comes across a glowing pond. Intriguing. Kim peers into the pond and spots a small metal container embedded in the mud below the surface. What could be inside? Leave cave? אין לי עוד אופציה? One fake ID card, זהו. מצאתי! כבר מצאתי את זה פעם קודמת, מה יש לי? שכחתי, אני מצטערת. צחתי? או שיט. אצלה. ויש פה מישהו. בוא נראה מה יקרה. תלך. יופי. יש, יש, יש. Oh no. Be confronted. לא. אני יכולה לעשות apologize? לא. Escort. לא. אני לא מצליחה. כל הזמן תופסים אותי. אולי הייתי צריכה לחכות שהוא ילך לגמרי. מי אתם חושבים שאתם? לא. מה, הוא ממש לוקח אותי החוצה? מהעולם? מה אתה מגזים? הלו. כל הזמן עוצרים אותי. מה כבר רציתי? פחות גיליתי איפה זה. הונדו, זה ממש קשה. הונדו. יש עוד מס... לא, אני צריכה לסיים את זה קודם, אה? טוב, בוא ננסה שוב. Travel. זה כל מה שיש לי לעשות. אתה עדיין עליי? אני מצטערת. אוקיי, עכשיו שחשוך. בוא ננסה שוב. אוי, לא, אנשים נכנסים. בוא ננסה כאילו אני הולכת לישון. אין עליי אף אחד. הצלחתי, הצלחתי? יש, הצלחתי. יש מישהו למטה? מרד! טוב, בוא ננסה פה סיט. אני פשוט אחכה שהוא ילך. לא, עוד פעם עצור. למה את חייבת ללכת מכות עם כולם? אוף, חשבתי שאני יכולה פשוט לשבת שם למטה כמו שפעם קודמת. די, נו, תרדו ממני. אני אצליח! זה יהיה הסוף של הפרק שאני אצליח. היי, הונדו, אני קצת צונאת אותך. תמשיך להתאמן. אז זה פיטנס יעני? נהיה טובה בזה יפה שלי. כשתסיימי להתאמן, בואי נעשה צ'אלנג'. ראיתי שיש אופציה כזאת. Let's go! זה גם כסף? I'm looking for challengers to compete in a lightsaber duel. Come and find me if you're interested. Don't worry, I fight fair most of the time. איפה זה? למה גם פה יש כמות מטומטמת של סטורמטרופרס? לכו. מי הצ'אלנג'ר שלי? מי בא עליי? מצאתי! בוא מכות. אופה. או, איזה מגניב, אפשר גם. האמת שפעם יצא לי לנסות, סתם שתדעו. עשיתי קצת כוריאוגרפיה של חרבות בהכנה לאיזשהו סרט שבסוף לא צולם. עשיתי את המוב הזה, נודר שעשיתי אותו. או, המתח המיני. אוי, זה מגניב. מי הולך לנצח? מי הולך לנצח? מי הולך לנצח? גו, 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 גו. You can do this, girl! אני ניצחתי? Oh my god. למה נעלמה לי המשימה הקודמת אבל? בוא נחזור להונדו? לא, אני רוצה להצליח אותה. אני לא ארגע. בוא ננסה שוב. אני רוצה להצליח. רגיל מאוד. בואי לכאן ונחכה. בוקר טוב, בוקר טוב. Kim is missing some. מה? Data spike? אולי אני אמצא פה איפשהו. חשבתי שיש לי מספיק. אופה. Scrap metal לא עוזר לי. Reached level 4 of programming. אוי, זה לא הצליח. אוקיי, צריך לקנות עוד מהדאטה ספייק ואז אפשר לחזור לשם. אנחנו נצליח. היום זה יקרה. אני פשוט צריכה סבלנות. זה משהו שאין לי ממנו הרבה, אבל אני צריכה סבלנות. בוא נקנה ממנו. סלחה, אני צריכה ציוד. 5, כי נראה לי אני אצטרך. Thank you. Bye. לא יכול להביא לי את זה בחינם, זה בשימה שלך, אחי. גם עושה עליי קופה וגם גורם לי להתאפס וללכת מכות עם אנשים. למרות שהחלק שלי יתאפס זה עליי. בוא נהיה חברות שלה. שמעתי שמועות. יש פה מישהי בשם ריי. זה טוב שיהיה לי חברים פה. יכול להיות שהם לא ישימו לב אליי. אוי, למה אני מתחשמלת לאחרונה? בואי לכאן. וכדי שזה לא יראה מוזר שאת עומדת פה, ננסה שוב. אפשר? אפשר? למה? את כל הזמן מתחשמלת? מטומטמת? ידעתי להביא הרבה כאלה. פשוט לא הולך לך היום, אה? העיקר ממש רציתי שנעשה את זה. שננסה שוב? פליז שזה יעבוד, אין לי עוד הרבה דאטה ספייק. הצלחתי. מישהו למטה? כן, מישהי למטה. אוף, תצאי. She's on patrol. היא מסיירת פה. תמיד יש מישהו. איך מתחמקים הם? Oh no. אוקיי, אני צריכה לחכות לראות. ועכשיו זה זמן טוב. אל תזוזי. פה, היר. מהר, מהר, מהר. או נו, או נו, תעלי למעלה, תעלי למעלה, תעלי למעלה. קבלי ביטול, קבלי ביטול. אמא! זוז משם. היא הולכת לשם, ואז היא נעצרת? למה? זה ממש מלחיץ! תלכי למקום אחר. בואי. היא לא רואה אותי עדיין. יש, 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 יש. קדימה, קדימה, קדימה. יש, הצלחתי, הצלחתי. אני צריכה פה עוד משהו? לא. אוקיי. בואי, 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 יש, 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 יש.
זה היה מלהיב. אתה יכול לעזור לי? ברטנדר, וגם היא ברטנדר. שיהיה להם איזה סימנו, תעזרו לי. הנה, contraband owner. הוא המטרה שלנו. תביא לו את מה שהוא רוצה. Why, thank you. I absolutely love a good Dagoba slag slinger. I am known to share too much when I get a little dazed. יופי, תשתקר. תביא לי את הקוד. You honestly thought I would give you the passcode? You amuse me. I am not that dazed. כך אז עוד. קח עוד משקה. יופי. אני מנסה, נו, תשתקר. My passcode? Oh yeah, it's real clever. Here, let me show you. עכשיו, obtain the contraband in the first order district. תודה רבה לך, אחי. צריך לחפש איזשהו control panel שהוא יהיה הנכון. אז הם נמצאים בדרך כלל על אלה. אופה, תפסיקו להיות עליי. לכו. לכו, אני רואה אתכם. לכו. אף אחד לא חבר שלכם. אופה. Yes, we got it. רק צריך ללכת להונדו. תביא לי כסף! וזה אפילו לא כזה הרבה כסף, זה מלא מאמץ בשביל כלום כסף. Deliver! כך, יא מציק אחד. A good smuggler is hard to find. Keep this up and you'll do well for yourself. תודה רבה לך, הונדו. רק 250. והיא יושבת לאכול. כמו שהיא מבסוטה, גם אני. אני ממש נהניתי. אנחנו נמשיך את הסיפור של קים בפרק הבא, אני ממש מקווה שנהנתם. אם נהנתם, אל תשכחו ללחוץ על כפתור הלייק, להירשם לערוץ ולחוץ על כפתור הפעמון כדי לדעת מתי לסרט החדש ומתי אני עולה ללייבים. נתנו לסמך על עצמך, חבר'ה. Amen.